בירה. טבל אותו איציק, או איציק, או איציק, טבל אותו איציק, טבל אותו בחרדל. מה יש לך חומוס או זיווה או זיווה? מה יש לך חומוס? יש לו טעם של חרדל. טבל אותו איציק, או איציק, או איציק, טבל אותו איציק, במיץ כרוב. מה יש לך חומוס או זיווה או זיווה? מה יש לך חומוס? יש לו טעם של מיץ כרוב. טבל אותו איציק, או איציק, או איציק, טבל אותו איציק, טבל אותו בקצת סיד, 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 סיד. מה יש לך חומוס או זיווה או זיווה? מה יש לך חומוס? יש לו טעם של סיד, סיד, סיד. טבל אותו איציק, או איציק, או איציק, טבל אותו איציק, אני יודעת. בנעל שלך מהעבודה, מהנעליים הגבוהות שלך מהצבא, מהנעלי בית שלך, משהו. מה יש לך חומוס או זיווה או זיווה? מה יש לך חומוס? יש לו טעם וריח של הנעליים שלי. לא יודע למה. טבל אותו איציק, טבל אותו איציק, טבל אותו איציק, טבל אותו לא יודעת מה. מה יש לך חומוס או זיווה או זיווה? מה יש לך חומוס? יש לו טעם של לא יודע מה. טבל אותו. טבל אותו איציק, או איציק, או איציק, טבל אותו איציק. לא חשוב, תביא, אני כבר יכול את זה לבד. מה יש לך חומוס או זיווה או זיווה? מה יש לך חומוס? יש לו טעם של טחינה של לא חשוב, אני אוכל במסעדה כבר הסינית החדשה של צ'אן צ'ין, כי אני נורא רעב. פה גם אתה לצ'אן צ'ין, המסעדה הסינית החדשה בהנהלת מחמוד צ'ונג. במסעדה שלנו מבחר מהמטבח הסיני בביטה וגם חומוס, טחינה, ז'יפודים, צ'ולד, גבילדה פיש, פונדו, לוקוס, קוסקוס, בלנצס, זברייט, ביטות, מלוח, פלאפל, צ'ורבה, מרק שועית, מרק עוף, קנדלח, שווארמה, רהיטים, ספות נוע, רהיטים, כיסאות לטלוויזיה, כיסאות וידאו טפים, ווקמן, פוסטרים של קופים, של זמרים, של בחורות, שעוני יד, סרטים כחולים, וידאו, קסטות. אל תזחל!